לכו נרננה לאדוני, נראה לצור אישנו, נקדם פניו בתודה, בזמירות נריע לו, כי אל גדול אדוני ומלך גדול על כל אלוהים. את דוד ריבה אדוני את ריבה, לחמת לוחמה יחזק מגן וצינה, וקומה בעזרתי וערק לי חנית, וסגור לקראת רודפה, ימור לנפשי ישועתך אני. יבוא שוב יקלמו ובקשי נפשי, יסוגו אחור ויחפרו חושבי רעתי יהיו, כמוץ לפני רוח ומלאך אדוני דוחה. יהי דרכם חושך וחקלקות ומלאך אדוני רודפם, כי חינם תמנו לי שחת רשתם, חינם חפרו לש נפשי. תבוההו שועה לא ידע ורשתו, אשר תמנתי לקודו בשועה יפול בה, ונפשי תגיל באדוני תסיס בשועתו. קלץ מותי תאמר לאדוני מי כמוך, מצאני מחזק ממנו, ואבני ואביון מגוזלו. יקומוני ידי חמאס אשר לא ידעתי, ישאלוני ישלמוני רעתך הטובה, שכל לנפשי ואני בחל אותם, לבושי שק עינתי בצום, נפשי ותפילתי אל חיקי תשוב, כרע כאכלית הלכתי, כהווה להם קודר שחותי, וצלי שמחו ונאספו, נאספו עלי נכים ולא ידעתי, קרו ולא דמו, וכנפל הגמהוג חרוק עליו שינמו. אדוני כמה תראה, אשיבה נפשי משועם, מכפרי מחידתי, אותך בקל רב באמצום הללכה. אל ישמחו לי אויבי, שקר שונאי חינם יקרצו עין, כי לא שלום ידברו, ועל רגעי ארץ דברי מרמות יחשבון. וירחיבו עלי פיהם, אמרו האח האחרתה הנאמו, ראית אדוני אל תחרש, אדוני אל תרחק ממני. העירה והקיצה למשפטי אלוהי, ואדוני לריבי. שופטני כצדקך אדוני אלוהי, ואל ישמחו לי. היאמרו בליבם האח נפשנו, היאמרו בלענו. יבושו ויחפרו בושת וכלימה, המגדילים הלה ירון וישמחו, חפצי צדקי ויאמרו תמיד יגדל אדוני יחפץ שלום עבדו ולשוני תגד צדקך, כל היום תהילתך. למנצח לעבד אדוני לדוד, נאום פשע לרשע בקרב ביתי, אין פחד אלוהים לנגד עיניו, כי החלי כלב בעיניו, למצוא עוונו לשנוא. דברי פיו אבן ומרמה חדל, להשכיל להיטיב אבן יחשוב. על משכבו יתייצב, על דרך לא טוב רע, לא ימאס אדוני בהשמיים חסדך. אמונתך עד שחקים, צדקתך כהראל, משפטך תהום רבה, אדם ובהמה תושיע אדוני. מה יקר חסדך אלוהים, ובני אדם בצל כנפיך, יחסיון ירוויון בדשא בידיך. ונחלתך תשכם, כי ממך מקור חיים, באורך נראה אור, משור חסדך ליודך. בצדקתך לישרי לב, אל תבוהני רגל גאווה. ויד רשעים אל תנידני, שם נפלו פה לאבן דוחו ולא יכלו קום. לדוד אל תתחרחר במרעים, אל תקנא בעושה עוולה, כי כחציר מרעים מלוך ירק, כדי שיבולון. פתח באדוני ועשה טוב, שכון ארץ וראה אמונה. והיא תענג לאדוני וייתן לך משאלות ליבך, גול על אדוני דרכך ובטח עליו והוא יעשה. והוציא כאור צדקך ומשפטך כצהריים, דום לאדוני ויתחלל לו. אל תתחר במצליח, דרכו באיש עושה מזימות. הרף מאף ועזובכם, אל תתחר אך להרם. כי מרעים יכרתון, וקובע אדוני המה ירשו ארץ. והוד מעט ואין רשע, והתבוננת על מקומו בינינו. והנביאים ירשו ארץ, ויתענגו על רוב שלום. סומם רשע לצדיק וחורק עליו שיניו.
אדוני ישחק לו כי רע, כי יבוא יומו חרב פתחו רשעים, ודרכו קשתם להפיל הנבביון לטבוח ישרי לב, חכבם תבוא בליבם וקשתותם תשברנה. טוב מעט לצדיק מהמון רשעים רבים, כי זרות רשעים תשברנה. וסומך צדיק עם אדוני, יודע אדוני ימת ימימים ונחתם עולם תהיה. לא יבושו בעת רע ובימי רעבון נסבהו, כי רשעים יאבדו ואויבי אדוני כיכר קרים. כלו בעשן כלו לו ורשע ולא ישלם, וצדיק חונן ונותן, כי מבורך וירשו הארץ, ומקולליו יכרת, ומאדוני מצד גבר כוננו ודרכו יחפץ. כי פה לא יוטל, כי אדוני סומך ידו. נא ראיתי גם זקנתי, ולא ראיתי צדיק נעזב וזרעו מבקש לכם. כל היום חונן ומלווה וזרוע לברכה, סור מרע ועשה טוב ושכון לעולם. כי אדוני אוהב משפט ולא יעזוב את חסידיו לעולם נשמרו. וזרע רשעים נכרת, צדיקים ירשו הארץ וישכנו לעד עליה. פי צדיק יגה חוכמה ולשונו תדבר, משפט תורת אלוהיו בליבו לא תמדה שוריו. סופר רשע לצדיק ומבקש להמיתו, אדוני לא יעזבנו בידו ולא ירשיענו בישבתו, קבל אדוני ושמו דרכו. וירום ממך לרשת ארץ ביקרת רשעים תראה. ראיתי רשע עריץ ומתהרק אזרח רענן, ויעבור והנה איננו ובקשהו ולא נמצא. שמור תמורי ישר כי אחרית לאיש שלום, ופושים נשמדו יחד. אחרית רשעים נכרתה, ותשועה צדיקים מאדוני מעוזם בצרה. ויזרם אדוני ויפלתם יפלתם מרשעים ויושם כי חסו בו. מזמור לדוד להזכיר אדוני, על בקצפך תוכיחני ובחמתך תייסרני. כי חריצך ניחתו בבתיך תלה ידך, הן מתו בבשרי מפני זמך, נשלום בעצמי מפני חטאתי. כי עוונותי יעברו ראשי כמסך ותכבדו ממני, וישו נמק וחבורותי מפני נבלתי. נבאתי שחותי הדמעות כל היום קודר הילכתי. כי כסלי מלאוני כנבנתו בבשרי נפגותי ונתקתי עד מאוד שעה. שהגתי מנבט ליבי אדוני נגדך כל תאוותי, והנחתי ממך לא נסתרה, ליבי שיחך עזבני כוחי. והור עיני גם הם אין איתי, אוהבי ורעי מנגד נגהי יעמודו. וקרובי מרחוק עמדו, וינגשו מבקשי נפשי ודורשי דיברו אבות. ומרמות כל היום יגעו, ואני כחרש לא ישמע, וכילם לא יפתח פי, ויהי כאיש אשר לא שומע. והן בפיו תוכחות, כי לך אדוני יאכלתי את אני אדוני אלוהי. כי אמרתי פן ישמחו לי במות רגלי, עלי גדילו. כי אני נצל הנכון ומחובי נגדי תמיד. כי עווני אגיד אדאג מחטאתי, והויבי חיים עצם וברבו שונאי שקר. ומשלם רע תחת טובה יסתנוני תחת רודפי טוב. אל תעזבני אדוני אלוהי אל תרחק ממני, חושה לעזרתי אדוני תשועתי. מיתן מציון ישועת ישראל, בשוב אדוני שבות עמו יגל יעקב ישמח ישראל. ותשועת צדיקים מאדוני מעוזם בצרה. ויזרם אדוני ויפלתם מרשעים ויושם כי חסו בו. ואנחנו עמך וצאן מרעיתך נודה לך לעולם, לדור ודור נספר תהילתך.